לך קטעי מעבר? יאללה. חדשות כזה. מתי הם באים? איפה השבת? שלום. ביס, מה שלומך? איפה אני יושב? שני מצד שמאל. למרות שכיסאות הטובים זה אלה. הוא גם מותש. יש לנו סגר, יש לנו הבטלה, יש לנו בחירות. אנחנו לא יודעים לבחור בכלל. הולכים לבחירות. לכאורה מצב נורמלי. זה לא, זה פסיכי. אף אחד לא יודע למה הולכים. זה סתם. זה סתם מערכות יחסים בין בני אדם. זה לוקחים עם ומטרילים אותו, מטריפים לו את השכל. מצד אחד, הרעיון איתם הוא כל מה שאדם צריך בתקופה הזאת. למה אתה מתקרב אליי? כי אני כבר לא מדבק ואני רוצה דווקא... לא יודע, אני השארתי את הכיסא, לא מתקרב אליך. מצד שני, כשהתיישבו מול המצלמה שלנו, לא הם האנשים שהתעלמו ממה שקורה כאן. אנחנו במקום נוראי. אנחנו לא שמים לב, את יודעת, זה נרקם לאט לאט. לא לאט, זה נרקם מהר, אבל אומנים או זה הפכו להיות דבר מגונה, הפכו להיות דבר שהוא מקביל לאויבים, לסונאים. הצליחו להכניס בו טעם רע, טעם חיים גרוע, שבו הכל הפך להיות להישרדות וניצחון על האויב, שהאויב נמצא פה. האויב הכי גדול נמצא פה בינינו. אנחנו, האויבים, הפכנו להיות הכי גדולים אחד של השני. מה שמאחיד בכל הסיפור הזה ומאיים זה הקלות שבה מוכנים לוותר על אומנות או על בכלל דברים שהיו בתדעת על סדר היום התמידי של המדינה הזאת, ובאותה קלות מוכנים לוותר על עוד דברים. אתה מתחיל להבין, אז בלי זה, זה מתחיל להיות איזה משהו מאיים ומפחיד בכלל, הקלות שבה נקבעות נורמות חברתיות חדשות. בלב שלם וכבד הם מדברים על הסחרור הפוליטי, על ההשפלה, על התקווה ועל הקורונה שעשתה להם טוב, ומצליחה לחלץ מהם גם מבוכה שחשוב להם לדבר עליה, על מה שהם זוכים לו בזמן הזה, ומאחרים נלקח. ביום שבו מתחיל הסגר השלישי, מוני מושונוב, גידי גוב, שלמה ברבה, דובל גליקמן ואבי קושניר מתייצבים לחזרות. סגר נהדר, כולו פקוק. פקוק לגמרי. העונה הזאת היא אחת משעותיה היפות של זה וזה. אזרחים יקרים. הם הרגיזו והקצו על הדרך, קראו להם גזעניים, ציפו שיעזו יותר, אבל הם בעיקר חזרו כדי לשמח, ולא כדי לרצות, וזה פשוט עבד. חומרי גלם היו בשפע. שלום, אנחנו מפלגת השמאל החדשה, אני עופר שלח. אני עומר שבח. אני תומר מלח. אבל זה שקר רפי. תוריד, אני רפי לב. כשאומרים שהתוכנית הזאת, זהו, זה השתבחה, היא מדהימה, היא מופלאה, אבל... זו תוכנית לשמאלנים. כמה זה מעצבן אתכם? אני לא שמעתי את זה. זה קשקוש, זה מטבע הדברים של תוכנית אקטואליה, שהיא מכסחת כל מה שבסביבה. זה גנץ, אגב, הוא לא נחשב ימני קיצוני. אני לא מבין מה זה תוכנית לשמאלנים. גם ניתו, המילים איבדו מהערך, מהמקום האמיתי שלהם. מי שלא נמצא באיזשהו אגף מאוד קיצוני ואלים, מצמידים לו את המילה שמאלני, זה מה שלא נמצא עם רומח על המבצר וביוקרות. זה משהו, זה מחריד. זה שם נרדף למשהו בזוי, מאוס, בלי לדעת אפילו, בלי לדעת אפילו מה זה. מר גנץ, אפשר מילה? ראש הממשלה צריך לעבור ביום ג' בדיקת קולונוסקופיה. בקיצור, הבדיקה היא תחת טשטוש, אז הרוהם רוצה שתמלא את מקומו. איך זה עובד? אני יושב על הכיסא שלו, מהמשרד שלו? לא הבנת. הוא רוצה שתמלא את מקומו בבדיקה. מה? אתם חושפים את הדעות הפוליטיות שלכם? הן די ברורות, לא? יש מערכון כזה שהעם מתפטר.
אני ראש הממשלה. כשלנו, פישלנו, פיסחנו, חטאנו, חלינו, נדבקנו, הדבקנו, השתעלנו. ולכן החלטנו לקבל על עצמנו את האחריות ולהתפטר מתפקידנו כאזרחי מדינת ישראל. כל הזמן שומעים מה אומרים לנו, פתאום העם אומר את דברו כביכול. אבל אפרופו מה ששמע, דעה, לא דעה, דעתכם הפוליטית וזה, בוא נשאל את הפוליטיקאים מה דעתם הפוליטית. אתה כבר לא יודע גם אצלהם מי זה מה. יפה. יפה, מוני. אז אותנו שואלים. יש כמוני מיליונים מתגלגלים ברחובות. יש כמוני מיליונים בכל מיני צורות. יש כמוני מיליונים באמצע הפגנות, שאתה רואה את השפריץ של המים, את ההפגנות האמיתיות, אתה מרגיש שאתה שמה. אתה לרגע, באמת, אני מצטמרר שאני מדבר על זה, זה פתאום תופס. יצא לכם להיות בהפגנות? אני לא. התרחקתם מזה. אני על יד הבית שלי, יש לי בחלום, אבל אני לא הולך להפגנות, לא. אני יצא לי, כן, אבל בקרובים. בקרובים גם, לך לאנשי. כן, זה ליד הבית שלי, אז... אבל שוב, אני חושב שהעניין הפוליטי שהוא הכרחי, הוא לא הדבר המרכזי שעובר בחוויה של צפייה וזה או זה. בדיוק. אני חושב שהדבר... זה העבודה שלנו. הדבר המרכזי הוא לראות שחקנים, מבוגרים, כמו שאמרנו, אבל רגועים, נינוחים, בלי אמביציה. מה, רגע, מה אתה עושה? אתה רשמת לי דוח? לא, לא, זה לא דוח, זה מתכון למרק לסעודה מפסקת. צום קל. תודה רבה. אני הייתי בעבר מאוד אמביציוזי. התפקיד שלי מספיק גדול, זה, התאמצתי, עשיתי חזרות בלילה. יש עכשיו איזה מין הרפייה כזאת, שחרור. מאפשרים אחד לשני, נינוחים. אין נגו, למשל, אבל עכשיו כשאני הולך לשיר, אם אפשר להיות בפריז, עד שאני חוזר. זה היה נאום פרידה כזה, אתה כולו הולך פה מעבר לדלת. בסדר, אז לא לדבר בזמן הזה, כי יהיו בטח נושאים שיש לי מה להגיד עליהם, ואני לא רוצה שידברו. כמו שביל חלב שחוצה את השמיים, אתה הולך ישר, לא שם לב לכוכבים, שזוהרים כדי לסנבר את העיניים. משהו בך יאמר לך המשך בדרכך. מה שהתחיל כמיזם חירום לימי קורונה הפך מהר מאוד לתוכנית סאטירה בועטת שככל הנראה תישאר כאן גם אחרי. אני לא אסביר את זה הכי טוב, באמת. יום צילום זה יום לא פשוט. אנחנו באים בשמונה, שמונה וחצי בבוקר, וזה מסתיים בעשר וחצי בלילה, ואין הפסקות, יש שעה בצהריים, אוקיי? בסוף יום הצילום, אם תגיע לחדר שלנו, אנחנו יושבים עוד שעה, שעה וחצי, סתם לפטפט. על מה? על מה עוד נשאר לפטפט? תפסיקי להיות אשת חדשות. אנחנו נהנים. אנחנו נהנים ביחד. לך לבד. גולת הכותרת בגלגול הזה הייתה השירים. נתגלו פה, כולל ההוא שמה ששר, מרדור, הם שרים נפלא. כולנו שרים, יש... אתה גם שר בסדר, שתדע את זה. לא, אני גם, תודה. צלצולי פעמונים. אז התאהבתם. ונהיינו חמישייה קולית שלקנר עושה לנו... להקת בנים. להקת בנים. דמותך הולכת ומתרחקת. כאילו מישהו בא לפני שנה, אסף אותנו, אמרתי שמו חבר'ה, אתם הולכים להקליט 67 שירים בהתחלה הקרובה. זה כאילו מישהו יגיד שירים 70, יהיה לי ילדה בת 5. זה אבסורד. המילים מרגיעות והרגש עוד סתום. כל מילה. זה חלום שאפילו לא יעזתי לחלום. אני עדיין לא התרגלתי לזה שאני כל יום ראשון מגיע לפה ופוגש את החבר'ה האלה אחד אחרי השני. עדיין כל פעם שמישהו מהם פותח את הכל באולפן, I 1, 2, 3, 4. אני מרגיש, רגע, זה אמיתי? זה קורה עכשיו? אני מקליט את פסקול חיי ומה שזורם לי בעורקים. אבל שנייה אחר כך זה כבר נהיה, כאילו אנחנו מהיחידה יחד, לא? מהפלוגה. אנחנו מהיחידה, בהחלט. אנחנו בעצם... אבל גם אתה מאתגר אותנו. ויש דיון סביב בחירת השיר. הכי קשה זה לבחור את השיר. הרבה פעמים זה כזה בינגו, אבל לפעמים זה לא. איזה שירים זרקתם החוצה? זה לא מגלים. לא מגלים. כי אולי עוד נעשה אותם. אל תדאגי, אני כאן.
עשרה וחצי חודשים, עולם התרבות דומם. זו סתימת פיות? אני חושב שסתם לא אכפת. זה בעצם אנחנו חווים איזו פשיטת רגל עולמית, תרבותית. אני חייב להתנגד לזה. שבתוך זה, כשהגיעה הקורונה, לא היה צורך בוער מלמטה של המסה למשהו איכותי יותר, ראוי יותר, התרגלו להסתפק בחגיגה הרדודה הזאת. כל הקיץ בוזבז. אפשר היה לפתוח את פארק הירקון, את מקומות פתוחים. לעשות הופעות במקום, לא מדבר על 50,000. אפילו 5,000 בפארק הירקון, מפוזרים על כל הדשא. גם היום, אגב, ברשימת הפלייליסט של הממשלה, זה לא מוזכר. זה לא מוזכר. כן, אנחנו נבוכים בזה שזכינו. אנחנו אומנם צמצמנו בצורה כאילו משמעותית, אבל אנחנו זכינו במשהו שממש, לא נעים לי מחבריי, רבים שממש במצוקה. אז מבחינה זו אנחנו מראה מזל, ואנחנו נורא מקווים שימצא פתרון. אזרחי ישראל, ברגע זה מורידים מהמטוס את החיסונים שכל כך חיכינו להם. ועל מנת לשמש דוגמה, אני אהיה הראשון להתחסן. ביבי, אני לא בטוח שזה רעיון טוב שבאנו עוד פעם. היום אין פה שום דבר שקשור לחיסון. זרום, זרום איתי, יולי, זרום איתי, עזוב. אתם הצלחתם להבין מי מנהל את המשבר הזה? אני אגיד לך. לא הצלחנו להבין, ואני כאן, לברית. לא הצלחנו להבין, איזה אמת שמה שאני מדבר. לא הצלחנו להבין, ואני הבנתי למה לא הצלחנו להבין. כי לא מנהלים אותו כל כך. לא, אני אמרתי לעצמי, איזה כיף שמחזירים את התלמידים לבית ספר. ואז בוא, משפט אחרי זה, אני שומע את אדלשטיין. ושרה, אומר, זה היום ונורא. שלישי אחריו עולה הפרופסור, לא זוכר את שמו, ואומר, בשבועיים הקרובים יהיו מאות מתים. ככה, בדרך הנה, אפרופו קושניר, הרדיו פתוח, מאות מתים. זאת אומרת, רגע, אבל עשינו חיסון, אבל היינו בסגר. למה הוא אומר את זה? בתוך זה אנחנו, זה נחמד מוני שאנחנו, זה נחמד. אתה יודע, יש לנו תפקיד. לגמרי. שמישהו לא יראה רגע אחד את כל מה שדיברתי עליו, אלא סתם שלנו. יצחק, שירים. תודה רבה, ושניפגש פה בעוד 10 שנים. עשר, אנחנו נהיה בין 80. בוא נגיד שיום נגיע לסילבסטר הבא. בשנה טובה. שנה. אמנם לא שלנו, אבל שנה טובה. זה יפה, זה התחיל בתחילת השנה, הקורונה, ובסוף השנה מצאו את החיסון. כאילו זה קומפקטי, נעול בתוך 2020, ונקווה ש-21. כן, ואז לא יצטרכו אותנו. נכון. יואו, זה עצור, זה עצור. אני אגיד לך למה הסתכלו אותנו, כי כשיש דיזסטר, קוראים לנו וכנראה ש... לא יהיה יותר. לא יהיה יותר. לא, רבא, לא שמעת? אין יותר. אין יותר. הודיעו שדרך אגב, סופר דיזסטר האחרון. אין, אין כבר אין זמן. לא, זה נגמר. ביטלו את... הקורונה וזה? אין, כן. ביטלו את החדשות, גם לא יצטרכו חדשות, כי לא יהיה מה להגיד יותר. זהו, אתם פורחים, מולחים על ישר, מפחילים. הסוללה מתחילה לעבוד. יפה. זה לא נגמר. יאללה, חברים, בוא נקרא. בסוף יוצאים מחוזקים לעולם. וואו, וואו.